25 דקות לפני 12, איתנו עכשיו יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, חבר הכנסת דוד רותם מישראל ביתנו. שלום, רותם. שלום, דוד. האם נפלטה לך במקרה המילה בהמה כשחשבת הבוקר על חברת הכנסת זהבה גלאון ממרץ? חס ושלום. נפלטה המילה בהמה כשחשבת על מישהו אחר? לא נפלטה המילה בהמה. אז מניין לקוח כל האינסידנט הזה? אני לא יודע, בוא נאמר ככה, האינסידנט הזה לקוח מהעובדה שחברת הכנסת גלאון קראה לי בריון, גס רוח, ואז הוריתי להוציא אותה החוצה. ולא נפלט לי שום דבר, תאמין לי, כל דבר שאמרתי, כשאמרתי תוציאו אותה החוצה, גם אם צריך להשתמש בכוח, זה לא הייתה שום פליטה. למה? כי המילים האלה שציינת ולא אחזור עליהן כאן הן מילים בלתי פרלמנטריות שמקומן לא יכירנו בישיבת ועדה מכובדת של הכנסת? אני רוצה רק לומר לך, זה לא שאת המילים האלה אי אפשר, כשרוצים להתווכח לגופו של עניין זה לגיטימי. אם מנסים להסיט את הדיון ולחמם אותו על ידי כך שקוראים כינויים ושמות גנאי ליושב ראש, אצלי זה לא עובד. הסמכות לנהל את הישיבה היא אצלי, ולכן אני לא אתן לאף אחד לנהל את הישיבה כמו שהוא רוצה, ואני אשמור על הסדר. אז אם מישהו יתקוף אותי כבריון וכל הדברים האלה, הוא לא ישתתף בישיבה, בעיקר אם הוא לא חבר בוועדה. היא איננה חברת ועדה מן המינן? לא. אני רוצה שנאזין רגע, חבר הכנסת רותם, ברשותך, לעדכון של כתבנו בכנסת רן בנימיני, יכול להיות שזה רלוונטי לשיחתנו, ואז תוכל גם להתייחס. רן בנימיני, שלום. אז כן, שלום. שלום ירון, עדכון קצר. יושב ראש הכנסת קיבל לפני זמן קצר משלחת של חברי כנסת מהאופוזיציה שהתלוננו על ההתנהלות של יושב ראש ועדת החוקה דוד רותם, ולכן היושב ראש ריבלין מנחה את היועץ המשפטי של הכנסת אייל ינון לבדוק את ההתנהלות שהייתה הבוקר בוועדת החוקה, את כל נושא הדיון, את כל נושא ההצבעה, את כל התלונות שמעבירים חברי הכנסת של האופוזיציה. ועוד עניין קטן, בדקנו את ההקלטה מתוך הדיון, וכאשר הוציא דוד רותם את זהבה גלאון, הוא אמר לה, את אפילו לא בהמה. זה הציטוט, ההקלטות ביומן הצהריים עוד מעט. מה רותם? מה רותם? כן. המילה בהמה קודם כל נשמעה. בוא נאמר ככה. את אפילו לא בהמה, יש לו הקלטה, אומר על בנימיני, אז... אפילו לא בהמה, אפילו לא בהמה זה לא בהמה. תסלחו לי. רגע. אתה מבין? כשאומרים לי, אני מביע כאן, אני כאן סליחה, חברים יקרים, סליחה. אתם אמרתם לי שאני אמרת לה שהיא בהמה. לא. כשזהבה גלאון תקפה אותי באופן אישי, בביטויים גסים, אז יכול להיות שאמרתי לה, את אפילו לא בהמה. כן, זה מתפל עליי. אבל, א', אני מתפלא, חבר הכנסת רותם, כי בפתח שיחתנו, אני שאלתי האם נאמרה המילה בהמה. לא, אתה לא אמר שאתה נאמרה, שאתה אמרתי לה שהיא בהמה. אז אמרתי לך, לא אמרתי לה שהיא בהמה. טוב, זה קצת, אתה יודע, אתה יודע, חבר הכנסת רותם, זה קצת פלפולי, ואתה לא... מה אני יכול לעשות, אתה יודע, אני משפטן בטבעי, אני תמיד עושה טיעונים משפטיים. יכולת לומר בתשובה לשאלתי, לא אמרתי לחברת הכנסת גלאון את בהמה, אין דרכי לומר זאת, אבל אמרתי את המשפט, אולי נפלט את המשפט, אתה אפילו לא בהמה, מה שאתה אומר... בוא נאמר ככה, האמת היא שכשדיברתי איתך לא זכרתי שאמרתי, עכשיו נכנס פה כתבכם בכנסת ואמר לי אני אמרתי את זה. אז הייתה שכחה רגעית בשיחתנו בפתח. לא, זה לא שכחה רגעית, בוא נאמר ככה, אני לא אומר לבני אדם שהם בהמות. אפילו לא בהמה. אבל אתה אמרת לה, את אפילו לא בהמה, גם את זה... זה יכול להיות, כן. כי אותה הוצאת מהעולם כיוון שהיא אמרה בריון, וכשאתה אומר, אתה אפילו לא בהמה, אתה נשאר בדיון, כי אתה נציג כי אני היושב ראש. אתה היושב ראש. מה לגבי הבדיקה שהיושב ראש ריבלין הורה לערוך ליועץ המשפטי לכנסת? אני מוכרח לומר מקובל עליך שיועץ המשפטי יבדוק אותך? לא. אני חושב שאין סמכות כזאת, והיושב ראש לא מוסמך לעשות את זה, אבל בוא נאמר ככה, כמו שאמרת, יש בינינו ויכוחים רבים, אז יהיה בינינו עוד ויכוח. לא תאפשר את הבדיקה הזו. אני לא אאפשר את הבדיקה, לא צריך ממני. הוא יבוא לחקור אותי? אני לא יודע. לא, בוא נאמר ככה, אם הוא יבוא לחקור אותי, הוא לא ייכנס לחדר שלי. מהיועץ המשפטי ינון. היועץ המשפטי, כן. לא יוכל להיכנס לחדר שלי אפילו. לא אתיר לו להיכנס לחדר שלי. אין ברורה מהתשובה הזו, חבר הכנסת דוד רותם. אני מאוד מודה לך על השיחה הזו, יושב ראש ועדת החוקה ומשפט. שלום.